שואל אותנו ערן מחדרה. ברוך השם, אנחנו בהיריון. שוב מזל טוב, הרבה בשורות טובות היום. האם כדאי לדעת את מין העובר, האם מותר לומר לאחרים? קודם כל, אהבתי את ההגדרה, אנחנו בהיריון. אז זה נחמד, כן, זה נחמד, אבל נהיה כנים, בסופו של דבר, היא בהיריון ואתה צריך לעזור לה. קודם כל, זו האמת. זה נכון שאנחנו, וברוך השם, וטוב שכך, כי אתה צריך להרגיש את זה, זה שלך. אבל קודם כל, העול, הטרחה, העמל והקושי, בראש ובראשונה זה שלה, ואתה שם להיות לעזר עבורה, במאמץ המשותף הזה, לזכות לברכת השם. עכשיו תראה, אין איסור לדעת את מין העובר, אין איסור לשאול את השאלה הזאת, זו שאלה אישית שכל זוג צריך לשאול את עצמו, אם הוא רוצה לדעת מראש, ואולי גם להתכונן, או אולי לומר, ריבונו של עולם, מה שתיתן, אני מצפה ואשמח ואקבל בשמחה רבה בכל מקרה. כך ש... אני משאיר לכם את השאלה הזאת, הלכתית זה לא איסור. האם לדעת והאם לומר לאחרים, שיקול שלכם. מותר לומר גם לאחרים, נגיד, שאנחנו או היא בהיריון, או שכדאי לשמור את זה לעצמי? יש שם מין אמונה כזאת, המון אנשים לא מספרים שהם בהיריון עד כך וכך. אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. ובכל הריון יש סיכון. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא שאמר בעצב, אז הוא אמר אבל גם תלדי בנים. כלומר, זה גם, ברוך השם, הרוב המכריע יוצאות לחיים ולשלום. אבל ברגע שזה סיכון, ובוודאי בחודשים הראשונים, אז אין עניין לספר בהתחלה ולעורר מסביב את הרחש בחש. אז בהתחלה, עד רבה. בהתחלה לא צריכים ואפשר לשמור זאת בשקט, אבל טוב לספר להורים שיהיו שותפים ויהיו כעזרה לכם. ויודעים גם מדוע אתם זקוקים לעזרה באופן מיוחד, אז כן, זה נחמד, טוב לשמור את זה בהתחלה, אבל לא יותר מדי.